ובכן, השיר הזה ששמענו עכשיו מספר למעשה את סיפור הנושא הבא שלנו. הוא סיפורו של פתק מופלא, משונה, מיוחד, שהתגלה בטבריה לפני 70 שנה, ויש לו ערך רב בעיני המגלים אותו, חסידי ברסלב. אנחנו מארחים כאן שלושה, אהרון פץ, שרון תלצור, ורב ישראל דוב אודסר. נשמע תחילה מפיך, שרון, מה הסיפור המיוחד הזה עם הפתק הזה? איך הוא התגלה? באילו נסיבות? לפני 63 שנה ליתר דיוק נמצא הפתק הזה על ידי האודסר, שחמישה ימים לפני שנמצא הפתק נכשל בתנית י' ז' בתמוז, ובמשך חמישה ימים כתוצאה מכך נכנס לדיכאון, כי היה רגיל בתענית כבר מגיל 6, שני וחמישי. וכאן זה תענית ציבור, תענית שלפי שולחן ערוך היה צריך לקיים ונכשל בה. אז חמישה ימים היה בדיכאון, אז נכנס בדעתו שאולי הרפואה תהיה בארון הספרים שלו, שהיה נעול, כי ספרי ברסלב היו אסורים אז, לקריאה על ידי החסידים האחרים. הוא נכנס, פתח את הארון ומצא ספר, פתח אותו ומצא את הפתק בפנים, ובפתק כתוב, מאוד היה קשה לי לרדת אליך, תלמידי היקר, להגיד לך כי נהניתי מאוד מעבודתך, ועליך אמרתי, מיין פיירל וטליאן בזמשיח ותקומן, חזק ואמץ בעבודתך, נא נח נחמן נחמן מיומן. ואחרי הסיפור הזה יש סוד, והוא מלא וגדיש מקו לקו, פי צדיק פי צדיק יוקי, וסימן שהפתק ירד מן השמיים והוא לא נמצא סתם, שי"ז בתמוז יאמרו שאינך מתענה. הוא לא גילה לאף אחד שהוא נכשל בתענית י"ז בתמוז, לאף אחד חוץ מהקדוש ברוך הוא נכשל, הוא לא רצה לפרסם. זה כתוב בפתק? וזה כתוב בפתק, שהפתק הזה ירד. וסימן י"ז בתמוז יאמרו שאינך מתענה. זה מגלה לנו שהפתק הזה אורגינלי מרב נחמן. שכתב אותו מן השמיים? מאוד היה קשה לי לרדת אליך. מאוד היה קשה לי לרדת אליך. וכמובן שזה עניין של אמונה, וזה כל העניין של עם ישראל, זה אמונה. לבדוק באמונה את העניין הזה, כי זה, כל עם ישראל זה ניסים. רב ישראל, כתוב שם תלמידי. כן. אז אתה היית תלמידו, הרי לא הכרת את רב נחמן, הוא נפטר הרבה לפני זמנך. אבל רב נחמן מדבר בתורה, בתורתו, שעניין שלו הוא רבי מתלמידים. וכך רב, כל החסידים, חסידי ברסלב? כל החסידים, גדולים מקטנים, אין גדולים ואין קטנים. עכשיו, כולנו חברים. מה עשית, מה עשית בפתק הזה שמצאת? מה עשית בו? איזה שימוש? למה השתמשת בפתק הזה? הוא היה מונח בארון. ואחר כך? לאחר שלקחת אותו? ואחר כך הוא היה עבר עליו סיכנות, סיכנות גדולות. לפני מלחמת היטלר, הוא ביקשו ממני ומפולניה לשלוח להם, הם שמעו מזה, אז ביקשו ממני לשלוח להם את זה. ושלחת? ושלחתי. זה היה איזשהו גאון, ממש. זה דבר כזה, לא שולחים בדואר, לא שולחים בדואר. אבל אני לא יכולתי לסרב לחברים כאלה. אז שלחתי את זה, והם החזירו לי, וקיבלתי את זה בדואר. והפתק הזה, יש בו איזשהו כוח, איזושהי סגולה מיוחדת? כוח של התחזקות, שהוא מרים אדם מתחת הירידה לתכלית העלייה. מושל, כאן כתוב, מאוד היה קשה לי לרדת אליך. אז חזר שולים, אז אני צריך לחתור, לחפור קבר ולגבור את עצמי. ניגוד אל הבושה. אצל רבי נקודיש, דבר קשה, אם עושה קשה, זה ירידה ש... ותקף, אחרי הירידה כזו, הוא חיה אותי, אומר עם אותי, תלמידי היקר. מרומם. כן. עכשיו אנחנו נשאל ברשותך, רב ישראל, נשאל ברשותך את אהרון פץ, אבל בכל זאת, פתק כזה, מלבד זה שהוא אולי עתיק מאוד, אולי מיוחד, ענייה מיוחד, מה הערך שלו בעיניכם חסידי ברסלב? יש לו איזשהו ערך סגולי, רפואי, לא יודע. בתורה ח' חלק שני בליקוטי מרן, רב נחמן אומר שלעתיד לבוא יתחדש את עולמו בשיר פשוט כפול משולש מרובה, והוא לא אמר מי השיר. וכאן הוא מגלה את הגילוי של הגאולה, אני השיר, נא
נח, נחמה, נחמן, מאומן, אני אשיר. יש עליי קמאה עם השם הזה ונתנו את זה לאנשים וזה עשה ניסים. ואני בטוח ומשוכנע שכל החיילים בצהל שבלבנון שיגידו את השם הזה, אף אחד מהם לא ייפגע. וכולי כל המשרד, מי שבבתי חולים וכל אחד שיש לו צער. אפילו אם תפס אותו שוטר בכביש, נחמן מאומן, זה מבטל את הכל. זה הוכיח את עצמו. שרון תלצור, אני בטוח שעם השם הזה אתה לא התרוצצת בסמטאות מאה שערים כשהיית צעיר. דווקא כן. לא כשהייתי צעיר. לא. עכשיו אני אזכר. כן, אתה חזרת בתשובה, היית בן קיבוץ. כן, גמרתי את הצבא ו... עכשיו, אני שואל אותך, כשאתה התחנכת, קיבלת כל החינוך שקיבלת, הומניסטי, מערבי, מודרני, אתה באמת ובתמים משוכנע שהפתק הזה הוא באמת נשלח משמיים בידי רב נחמן? לא רק שאני משוכנע שהפתק הזה ירד מן השמיים, אלא אני משוכנע שהפתק הקטן הזה שמונח כאן הולך להפוך את העולם כולו. עד כדי כך אני משוכנע. עד כדי כך. עד כדי כך, למה עם ישראל וכל העולם הוא נמצאים בכזה חושך ובכזה בלבול הדעות, שעם ישראל מחפש נקודה של אור בתוך החושך. ואם יש לנו כאן גילוי של משהו שירד מן השמיים ואין לזה שום דרך להסביר את זה בדרך אחרת, כי יושב לנו צדיק ומסביר לנו שהוא מצא את זה ואיך הוא מצא ומה קרה לו, ושלא סיפר לאף אחד על זה שהוא נחשב י' ז' תמוז בתענית, ורק מן השמיים ידעו את זה, אז הרי שהפתק הזה לא רק שהוא מן השמיים, אלא שיש לו איזה מסר לכל עם ישראל, ולא רק לחסידי ברסלב, או לי, או לא. יוצא שזה היה בזבוז גדול במשך 63 שנים. לא, זה לא היה בזבוז, זה היה הכנה. עם ישראל עבר כל הגיבולים. אבל למה לא עשיתם בו שימוש עד היום? כי הזמן להתגלות עכשיו, לפי מה שרב ישראל אומר לנו, אנחנו הגיעו אליו האנשים, והזמן הגיע שהתגלה בעולם. הוא היה מקורב לנשיא שזר, ושזר האמין בפתק, אבל הוא אמר לו, עוד לא הגיע הזמן, אם אני אגלה את הפתק, יורידו אותי מהנשיאות. ועכשיו הגיע הזמן? כן. אז מה אנחנו אמורים עכשיו לעשות? מלבד זה שאנחנו עכשיו מעמידים את מצלמות הטלוויזיה מולכם, מראים את הפתק. מה אנחנו צריכים לעשות? כתוצאה מהשימוש בשם הזה, אנשים יזכו לראות ניסים, וכתוצאה מהניסים הם ירוצו לספרים של רב נחמן. העיקר זה לעסוק בספרים של רב נחמן ולקיים את העצות שלו. אני רוצה להבין. זאת אומרת, עכשיו אתם מציגים... קודם כל שירו ניסים. רק רגע. אתם עכשיו מציגים לפני עם ישראל את הפתק, ואתם מאמינים שעכשיו בעקבות הצגתו, ובעקבות זה שקראו גם את השם רב נחמן... אנחנו משוכנעים שעם ישראל הם עם של מאמינים, ושהם יקבלו את הפתק, ויקבלו את מה שכתוב בו כאמת לאמיתה, כי עם ישראל הם מאמינים, בני מאמינים. ועכשיו כל המבחן שלהם זה שיגידו באמונה פשוטה, כל האנשים החכמים ביניהם, נחמן, מיומן, ולא יהיו כל כך חכמים, אלא פשוטים, כמו שהחסידות מבקשת מיהודי להיות.